שהתבטלת וחזרת, אז מהצד שיש לך רשימו, אין לך שאלה למה חזרתי. מהצד שאתה בנפרדות, אין לך תשובה למה אני פה. אני מסביר לך, נגיד התבטלת וחזרת. עכשיו אתה גם פה וגם ברשימו של לא פה. עכשיו, מהצד שאתה פה ומבדיל בין דבר לדבר, ואתה אומר לעצמך, למה בכלל חזרתי לפה? איך חזרתי לפה? אין תשובה מוחלטת. אבל מהצד שיש לך את הרשימו של ההתבטלות, אין שאלה למה חזרתי לפה. כי אין הבדל בין פה ללא פה. הבנת? כן. אה? כן. מה הבנת? יש שאלה אחרת. מה הבנת? אני אקל את זה. את הבנת? אני לא קשבתי. מהצד שאתה חוזר מהביטול לפה, ואז אתה שואל את עצמך, למה חזרתי לפה? למה? איך? למה? מתי? מדוע? אז מהצד שאתה פה, שאתה מבדיל, אין תשובה לשאלה הזאת. מהצד שאתה, יש לך את הרשימו, אז אין שאלה. כי אין הבדל בין פה, לא פה, לפני, אחרי, קדימה, אחורה, אין שאלה. מה זה רשימו? רשימו הכוונה רושם. רשימו הכוונה, נגיד שמישהו שופך עלייך, נגיד שמישהו שופך עלייך נפט, ואחר כך נגיד את אפילו שוטף את עצמך, יש ריח של נפט. יש רשימו של נפט. נגיד אתה הולך לעבוד בזבל, אתה נגיד חוזר מהחדר השפע, יש לך ריח של השפע. למה? יש לך רשימו של השפע. עכשיו אנחנו עושים רצון הכוונה לרוץ, רצון הכוונה ללכת לחזור, ללכת לחזור. רבי נחמן אומר שמהצד של אלוהים זה הפוך, יש לאלוהים רצון ושם הפוך, הוא עושה רצון נפרדות וחוזר לתאר. מה זה אלוהים עכשיו? אלוהים הכוונה ההוויה הראשונה שאין שם שום דבר, זה נקרא אלוהים. מה אתה רוצה להגיד? נחזור שוב על זה, הצד של הלב. מהצד של האחדות אמרת את שאלה. אני אסביר עוד פעם את המפתח לכל העניין. מהצד, תקשיב, כשאתה פה אין תשובה. כשאתה מתבטל אין שאלה. עד כאן אנחנו סגורים? יפה. ואז כשאתה חוזר לפה, אז אתה גם פה ואין לך תשובה. ואתה גם ברשימו ואין לך שאלה. בדיוק. עכשיו תסביר. מהצד שאני בנפרדות לא אין תשובה אף פעם. מהצד שאני באחדות אין שאלה. אבל כשאני חוזר מהאין שאלה, אז אני יודע שעכשיו שאין תשובה וגם אין שאלה. יפה, קלטתם? ועכשיו אנחנו נעשה הפסקה. אתה עושה מה שאני מסביר אותו.